חניתה בן-ז'אנו מציגה כאן בגלריה העירונית ברעננה את התערוכה שלה פה בארץ חמדת אבות, עבודות ציור מן השנים 95 עד 2005. חניתה בן-ז'אנו היא ביתו של אהרון בירנפלד, צלם תל אביבי נודע שהלך לעולמו לפני כ-30 שנה. את שנות ילדותה ונעוריה היא העבירה עמו בסטודיו שלו לצילום בתל אביב, כשהיא חותכת, מדביקה, ממיינת אלפי צילומים של שחור לבן. חניתה לקחה שני ארגזים כאלה לביתה, שני ארגזים מלאים של תמונות, והיא משתמשת בתמונות שהיו בתוכם כחומר גלם לעבודותיה. העבודות המוצגות כאן בתערוכה הוכנו על גבי דיקטים או על גבי נייר. אלה הם פורמטים פשוטים וזולים. היא לוקחת את אותם תמונות ומרשה לעצמה, מתוך שנאה תהומית לגבי העבודה שהיא עשתה בילדותה באותו סטודיו, להשתמש בהם כחומר גלם. חומר גלם שהוא שווה ערך לכל קו או לכל כתם שהיא עושה בעבודותיה. מה גם שהדמויות המצולמות שם, לפחות המוכרות בהן, הם היו מנהיגי ציונות, וממרחק השנים היא יכולה לבדוק את חזונם של אותם אבות ציונות. הם כולם קראו לנבנת הארץ, נבנה ארצנו, ארץ מולדת. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה. חזון נהדר. מה קרה אחרי כל כך הרבה שנים במדינה שלנו? חניתה עצמה מוצאת שיש איזשהו קלקול בדרך. יש כאן הרבה אלימות, הרבה שחיתות, חוסר מוסריות. קול קורא, הנשכחות שאי אפשר לשכוח, כאשר הייתי לא אהיה, הם רק חלק מהמשפטים אותם שותלת חניתה בן-ז'אנו בעבודותיה בתערוכה. לנו הצופים היא משאירה לתהות האם אלה ציטוטים של אותם מנהיגי ציונות שבעבר, או אולי ביטוי לתחושותיה באותם ימי ילדותה שהיה לה סיבה טובה לחלום ולקוות לעתיד טוב יותר למדינה. כל הפרצופים האלה, מאות הפרצופים, כולם מזויפים. משם היא באה, מהמבט הזה על הכל, כעל, הנה, ה-X הזה. מה אנחנו פוסלים ב-X בדרך כלל? את מה שלא טוב בעינינו, את מה שלא מייצג, את מה שאנחנו רוצים או מאמינים שהוא הנכון או הטוב, את הפסול. היא שמה X גדול על הכל. או שהיא מוחקת, או שהיא מטשטשת, או שהיא מתעללת, או שהיא מסתירה. היא עושה פה איזושהי פעולה שנועדה לגאול אותה מאותו זיכרון עצום של זיוף שהתחבר גם לך.